להיות שהדברים חשובים, כנראה צריך להקליט בכמה כיוונים, או יש אפשרות אחרת, דברים כל כך חריפים שכנראה צריכים שהדברים יתפרסמו. אז אני, הקדמה קצרה, אני כשעצמי בתור יהודי בארץ ישראל, אני רואה שינוי מהותי במצבנו הרוחני והגשמי בארץ ישראל מאז השביעי לאוקטובר במניינם. תקשו עליי, כמו שמקשים עמד במשהו טוב יותר במרחק שמחת תורה, כיוון שאני לא רוצה לפגוע בכבודה של התורה, שבאמת לקשר בין האסון הנורא שקרה לעם ישראל בשמחת תורה, שבאמת האסון גם היה קשור ליחס שלנו לתורה, וזה לא הנושא של היום, אז זה אולי בשבועות, אני אדבר על זה. וסבר אמר כתב כמעט מאמר שלם, אז לא נדבר על זה היום. אבל טוב לייחס את זה, לקשר את האסון הנורא של השביעי לאוקטובר, שיש לנו כמובן הזדמנות, בתאריך לועזי, על פי לוח השנה של עשיו, וזה ענייננו. מה שאני מתכוון לומר, זה שמהשביעי לאוקטובר מבחינתי יש פה שבירת כלים. שבירת כלים במובן הקבלי של המילה. האור שהקדוש ברוך הוא מורק עלינו, את השפע האלוקי הזה, אמור להגיע לבית קיבול, ובית קיבול הזה מרוב השפעתו נשבר, וצריך לראות אותו מחדש, ועולם אינו כמנהגו נוהג. זאת אומרת, יש פה שינוי מהותי, והתקדמות כמובן, נפילה ועלייה, כמו שהרב מסביר, וצריך להתייחס לשלב הזה כשלב חדש בגאולת ישראל. תתפלאו, רוב חכמי ישראל לא מתייחסים לדבר הזה. עולם כמנהגו נוהג, עוד סבב של קסמים על עם ישראל. ככה זה נשמע. יש גם מן הרבנים שרוצים לצאת לגלות. בזמן שצריכים להילחם בעמלק, ככל שזו הזדמנות באמת להחליש את עמלק. הנושא שלנו הוא ביאור עמדתם של הרב קוק זצ"ל והרב ציודה בכל הנוגע לאפיונו של עמלק בתור עם והחובה להילחם בו. אני אסביר. יצאו כמה מחקרים שמחקרים פרוגרסיביים, אני לא יודע הרמור, אז תחשבו שאני עושה רק בזה כל היום, אבל זה נכון. הם מחקרים שמנסים להוכיח שהרב קוק היה מן האבא וגם לכאורה הרב ציודה, אני בעלי החסד אשר התייחסו בחסד לעמלק, או באמת שכביכול קבעו בתור איסור לאפיין את עמידת עמלק כעם. אני רוצה להוכיח שלא כן הדבר, שיש מסורת בידי חז"ל, מסורת מודרנית, תמורת הזמן, בגלל שחזרנו לארצנו לקראת הציונות, שעמלק זו אומה, והולכת ומתאפיינת בעצם מתקופת השואה ועד היום, והיום הפלסטינים שאנחנו נלחמים בהם, אלה שהם מתאחדים תחת השם הזה של פלישתים, הם עמלק לכל דבר, ועניין יש פה השלכה הלכתית, עניין של גאולת ישראל. פה רק אנחנו יצאנו ממצרים, מיד, כן, מיד, כנראה יש שיעור על זה, אני אסביר. אבל מי שאני מתכוון לומר זה שיצאנו ממצרים, והעמלק נלחם בנו, זה הדבר הראשון צריכים, שזו ההתמודדות הראשונה שעם ישראל בתור עם צריך לעבוד כדי איתה. בואו נזכיר את הפסוקים הידועים לכולנו, בפרשת בשלח, ויקרא שם מקום מסע ומריבה בבני ישראל, ואנסותם את אדוני לאמור, יש השם בקרבי את אדוני בקרבנו עם מים, ויבוא עמלק ולכם ישראל בפקידים, אמרנו של ישוע, התחלנו אנשים, תלכם בעמלק, מחר לוקחי צו על ראש הגבעה ומדע אלוהים בידי. אגב, לפני 35 שנה, עוד של רב צעיר, נתתי שיעור על המושג של מחר אנוכי צו על ראש הגבעה, מחר אעשה כדבר המלך, מחר אנוכי צו על ראש הגבעה, ועוד ההתמודדות של המלכית שלנו מול העמלק שנדחה תמיד למחר, ויש בזה הרבה לדרוש, זה לא ענייננו היום. וכמובן פרשת כי תצא, מחיית העמלק, היא קשורה לפסח לא רק לפורים. זכור את אשר עשה לך עמי בדרך מצרים, אשר ככה בדרך, זה לך כל אנשים אחריך, תאב ויגיע ולא ראה אלוהים, ודאי לוחם כל אויביך מסביב בארץ שלנו לך, תמחה זכר עמלק וחדשנו לא תשכח, דברים פשוטים, מצוות תמידי בכל זמן, בכל עת, בין שבית המקדש קיים, אין מחלוקת של ספירת עומר מדרום דורייתא, מצוות זכירת עמלק היא דורייתא לכולם, בין שבית המקדש קיים, בין שלא קיים. אני אומר כי היום כל מי שאפשר להפוך את זה לרבנן, גם ספירת העומר, הופכים את הדבר הזה, זה מקל אנשים פחות לבטלה, מחיית עמלק מספק, ככה אנחנו יוצאים מכל הדעות. הרמב"ם כמובן פוסק את זה להלכה בהלכות מלכים, לא צריך להיכנס לדיון מה הסדר של הרמב"ם, הדברים ידועים, זה לא ענייננו היום, אבל הרמב"ם בהלכות מלכים, 3 מצוות נצטוו ישראל בשעת כניסתם לארץ, לא את להם דרך, ותשים עליך המלך, להרחית זרעו של עמלק. אגב, על זה יראו להרחית, הכוונה בד בבד לכאורה לא לפי הסדר, זו שיטה אחת. בכל מקרה בשלבים, בשלושת המשולש הזה של עשייה,
ודאי להחית את זרעו של עמלק, שאמר תמחה זכר עמלק, משמע לידת הרמב"ם, זה פשוט שהמחיה היא כליה של עמלק, כן? וכמובן לא בית הבחירה, ושיקרות יתלבשו בדה שמה. הרמב"ם מורה נבחין מותם לדבר, זאת אומרת, אם בהלכות מלכים תמצוא את זה להלכה, שזה בשלבים הראשונים המעכבים את גאולת ישראל בחזרתנו לארצנו, הרמב"ם מורה נבחין כמה מקומות, הבאתי את הדברים העיקריים, אומר הרמב"ם למחות את זרע של עמלק, כמו שיענש אדם האחד, זה פלאי שהרמב"ם רוצה להמחיש להוריד את ההתייחסות לרמה הכי מעשית שיש. ואנחנו היום, זה אנחנו. כל מי שרוצה לברוח מן התפקודות עמלק, יברח בבריחה רוחנית, שעמלק הוא רוחני, שאי אפשר לאפיין אותו, ולכן הוא לא אדם, ולכן הוא לא אומה. הרמב"ם מתחיל, כמו שיענש אדם האחד, ראו שתענש המשפחה האחת או האומה האחת. זאת אומרת, הרמב"ם מדבר התמודדות רוחנית, שאדם נלחם עם היצר הפנימי שלו, ועם השטן, והיצר הרע שתוקף את קרבו של אדם, לא. אומר הרמב"ם פה שאדם, משפחה או אומה, בעבור שישמו שאר משפחות ויראו. אומר הרמב"ם, מורה נבוכים, אומנם זה טעם למצווה, אבל יש טעמים אחרים שלא הקשיבו לרמב"ם. זה טעם למצווה של מחיית עמלק, שיש צריך לעשות דוגמה, לתת דוגמה להתמודדות הרוחנית והגשמית שעם ישראל נלחם בעולם, כי לעשות ישמו של הקדוש ברוך הוא שנראה בהמשך באריכות, לכן אומר בעבור ישמו שאר משפחות ויראו, ולא ירגינו בהפסד, כי יאמרו שמה, יעשה בנו מה שנעשה ויבנה פלוט. זאת אומרת, הוא רואה את הדבר לדבר הכי יסודית והכי גשמית. אנחנו נלחמים עכשיו בפלסטינאים, כיוון שאם לאו, אז יקומו עלינו עמים אחרים שהם לא ראשית גויים עמלק, אבל הם מזרעם של עמלק, או נגררים אחרי עמלק. זה עניין מלחמתי לכל דבר ועניין הכי מעשי שיש. זה נקרא רתעה, אם אני לא טועה. אומר הרמב"ם, ולא תחשבו שזו אכזריות או בקשת גאולת דם. זאת אומרת, פעם בישראל אנחנו לא עם של אכזריים, אנחנו עם שעושים משפט. אבל הוא פועל שיגזור אותם הדעה האנושית, שיפסד כל מה שיותר מדרך האמת, ויורחקו המונעים כולם, שנמנעו מן השלמות, שהוא השגתו את דבר שם. זאת אומרת, הרמב"ם, זה דבר שהוא מחויב, כי אנחנו דבקים באמת, ואי אפשר להיות דבקים באמת, אם לא נילחם באופן מעשי בעמלק. יש לי מקומות במון נבוכים, אבל הדברים שונים. עכשיו, יהיו לנו פה 4 חלקים, כמו לכתוב בצבא. הדבר שחסר עוד לכל פרק, אז קודם כל, עמלק בעיני הראייה, ובהמשך נראה את פסיקתו של הרמב"ם הרב סולובייצ'יק. קודם כל נראה את הדברים שאין בהם מחלוקת בדברי הרב קוק זצ"ל, ונראה דברים שיש בהם מחלוקת, או איך אפשר לסלף את דברי הרב קוק. אומר הרב קוק בעינייה בברכות, עמלק ניצב כצר לישראל. סליחה? בעינייה, מקור אחד עכשיו אנחנו נמצאים. לא, אני לא זוכר. עמלק ניצב כצר לישראל, אינו הייתה תחת במה שיצאו ישראל לחדש בעולם, שתהיה אומה מתנהגת במלכותה על פי גאון שם השם. זאת אומרת, עם ישראל תפקידו לשאת את גאון ישראל. אני אומר כל הזמן, המלחמה הזאת, המלחמה הכל כך מהותית, היא מבחינת ומסתרים תפקד נשקים מפני גאוותם של ישראל שנתלה מהם. זאת אומרת, הביזיון הגיע לדרך כל כך גבוהה, צריך להגיד, זה אחד שאמר, ירדנו למקסימום. אז אפשר, ירדנו למקסימום של הביזיון האפשרי מבחינת מלכות ישראל וגאון ישראל. ועל זה הנביא בוכה ומסתרם תפקד נשקים מפני הגאווה, שאין גאווה, אין גאון בעם ישראל. לא, יש גאווה בעם ישראל אצל החיילים, רק אצל חכמי ישראל אין גאווה. זאת אומרת, אנחנו ירדנו, שנקרא למקסימום, ומזה הקדוש ברוך הוא אומר, רק מזה תתעלו. אומר הרב, באמת תפקידו של עם ישראל בעולם היא לשאת בגאון את מלכות השם, והעמלק בא להילחם כנגד הגאווה הזו, הגאון הזה, הלאומיות הזאת, תקראו לזה. זה מדהים והמאוחר בדבר הפלאה. אף על פי שלא התנסה ליותר העמים, אנחנו לא עובדים לכבוש אף אחד, אנחנו לא עושים ג'יהאד נגד אף אחד, לכבוש אותם תחת ידיה, ובשביל דבר זה הוא מוכרח שתהיה אומה בעולם, שהכוח היותר של מלכותה יהיה שם השם אמונתו וביטחונו, אהבתו ויראתו, על כן עמלק מתנגד לזה. זאת אומרת, הרב, מוכרח בעולם, מכוח, אני רוצה להגיד, המציאות הרוחנית, שתהיה אומה שתישא את שם השם בעולם, ואת החטיבה, כמו שאומר הסעודה, הקדושתית של עם ישראל, של הקדוש ברוך הוא בעולם. זו חובה. וממילא חובה שתהיה אומה אחרת שתתנגד לדבר הזה. זה המאבק הגדול בין הטוב לרע בעולם. שהדבר לא, רק מחר עסק את דבר המלך, מחר עוד מעט דברים יסתדרו. רק שנחלוש, נחלש את כוחו של המלך, בן אדם אנחנו ממשיכים להחליש, אבל המאבק הזה הוא הכרחי, הוא בלתי נמנע. זה אומר הרב.
מובא במקור 2 במאורות הראייה, שנאת האומות הנהוגה בין אומה לחברתה אין על הכלל כי אם על הפרט. רוב העמקים שהוא היסטוריה של העולם כולו, אפילו המלחמות הגדולות הראשונה והשנייה, לא לומר שהגרמנים שנאו את כל הצרפתים. אפשר לומר שהרוסים ובפריה שנאו את כל הגרמנים. זאת אומרת, שהיה מאבק או התמודדות בין אומות באופן כללי, עד כדי שתרבויות, אומנם היטלר שנא את הצרפתים, אבל אולי שנא את הצרפתים גם יהודים שגרו בפריז, אני לא יודע, אבל המאבק לא היה מאבק כללותי, אפשר לומר. מלחמה שבין פרטים, על שטחים, על טריטוריה אולי, אפשר כל דבר. בעניין, אומר הרב, לא כן שנאת עמלק לישראל, שהיה שונא קדושת ישראל מעיקרו. יש מאבק פנימי עם הקדושה, כמו שנאמר בעיניי היה, שניסית על ידי עם ישראל, ומתוך כך עמלק מתנגד ונלחם באופן כללו, באופן כללי, מקיף את האומה הישראלית, את האומה היהודית. לא באופן פרטי, שעוד נראה שזה בא לידי ביטוי בעשייה פרטית של רצח ואונס והשחתה ושריפה, זה כי צריך ליישם את האידיאולוגיה, אבל בעיקרו הדבר הזה הוא יותר כללי, ומתוך כך, אומר הרב, היה בעיניו דבר גדול, אפילו אבדת נפש אחת מישראל. היה לפני 20 שנה, 30 שנה, הספדתי בשכונת בקה, אמא של ידיד יקר, הרב חיים סולטן מישיבת בית אל, שאמא שלו נהרגה בפיגוע בקו בבניין כלל. ובאמת היה פלא שנכנס מחבל והתפוצץ באוטובוס, והרג 2 אנשים, אמו ועוד יהודי אחד. ואז הסברתי, והיו רבנים שהיו שם, שנראה לי שגם הגרמנים שכבר הוגדרו על ידי חז"ל, כזרע של עמלק, זו מסורת בידי חז"ל, מתקופת המקובלים אגב, לגבי הגרמנים, אבל עוד זה לא ענייננו היום, שבאמת זה דבר מפליא, אשר קרחה בדרך, שמוכן לקפוץ לאמבטיה חמה, שיהרוג יהודי אחד, לא משנה. זה לא התאבדות של היפנים, שהיפנים הציעו את כוח ההתאבדות, שטייס אחד מפיל את עצמו על ספינה שלמה מלחמה, ומזה היה מוריד באמת מכוחו של הצבא הגרמני כשביידן לא היה בשלטון. לא, זה מוכנים שערבי אחד, מוסלמי אחד, במקרה הזה פלסטינאי, מי שמגדיר תחת העם הזה של הפלסטינאי, מוכן לבוא ולהרוג כדי להוריד נפש אחת, מכיוון שזה הכוח הקדושתי של היהודי הנמצא שם, וזה לא משנה, הכמות היא לא פקטור, אלא הערך האיכותי של היהודי הזה שנמצא הקדושתי, זה צריך להוריד מן העולם. זה אומר הרב, דבר גדול אפילו אבדת נפש אחת מישראל, מפני שלא הייתה שנאתו תלויה בדבר, כי אם שנאה עצמי ימצא שנאת הרע לטוב מפני אשר הופכו. זאת אומרת, כשבא להילחם, בא לרצוח, בא לחטוף, בא להתפוצץ, הוא לא בא על זה שהוא לעקור את כל השנאה, היא לא שנאה שתלויה בדבר, אלא זו דחיפה פנימית של התנגדות בין הטוב לרע, או בין הרע לרע לטוב, שהוא ההפך שלו, וצריך להתנגד בו, אז אני חושב אם הכמות היא לא כל כך חשובה. זה אמרה שנייה של הרב קוק. תאמרו לי בסוף, אם אתם רואים בכך שהרב קוק מרחם על עמלק, הוא שהוא רואה בזה רק אפיון רוחני. מובא במאמרי הראייה, עכשיו בעמוד 508 מי שרוצה, אומר הרב, הנבואה צופה ברוח אלוקים חיים על נשמת גויה ואדם, העידה על גזע עמלק, שניגודו לאור ישראל הוא ניגוד עצמי, שתרופה אין לו. טוב, עמלק תרופה אין לו, כי אם מחוד זכרו, זאת אומרת אי אפשר, הטוב והרע לא הולכים ביחד, צריך מלחמה, הם נלחמים בנו, כי זה הכוח, הדחיפה שדוחף אותו כלפינו, ואנחנו צריכים למחות אותו, כדי ליישר את הדרך של תולדה ישראלית מאבן המכשול היותר גדול. כשיבוא יום, האנושיות לא תמצא לה כל דרך, שום מפעל של שנאה, בטוחים אנחנו שהזכר עמלק כבר כלבנו. זאת אומרת, הרב הפך את היוצרות, הייתי אומר, הפך את הקערה על פיה. מה הביצה ומה התרנגולת לגבי המאבק שלנו ביחס לעמלק? אומר הרב, כאשר כבר לא יהיה שום מפעל של שנאה, תתבטל מאליהם המאבק הזה, מכיוון שאינם, אז בטוחים אנו שכבר אין עמלק בעולם. זאת אומרת, באמת שאנחנו נלחמים באופן תמידי בהתנגדות הזה, בניגודיות שבין לעם ישראל, וכל מה שמסר לעם ישראל, אז בטוחים אנחנו כבר שאין זכר עמלק, וממילא אתה תראה, תוכח על פי המציאות שכבר איננו. אז אומר הרב, ואתה יקירי השואל, אתה שואל למה התייחסו אליהם, במקרה זה 7 אומות באכזריות. 7 אומות זה לא עמלק, אני יודע, יש פה נפקא מינה להלכה, זה רק במאמר המוסגר למי שחושב שאנחנו לא במלחמת מצווה, זה דבר עצוב.
אני פשוט, זה מטריף אותנו. איך יש עוד מחכמי ישראל, או מי שמכונה רב, או ממנהיגות הרוחנית, אפילו הרבנות הראשית, זאת אומרת. אין פה שום מסר לרבנות הראשית מה-7 לאוקטובר, שום מסר לעם ישראל. זה רק סבב נוסף של קסמים על ראשם של יהודים. זה המציאות. אפשר לדון בהם, לומדים תורה, מתגייסים, זה לא מלחמת מצווה, לא הייתה מלחמת מצווה. אין שום חכם בישראל, ארץ ישראל, מאז חזרנו לארצנו, שראה בשום מאבק פה מלחמת רשות. לא היה, לא תמצאו. גם בעדה החרדית וגם, ממש לא היה כדבר הזה. אנחנו ספר אחד גדול, אבל במלחמה הזאת, שלא יימצא פה מלחמת מצווה, שהיא מלחמת, בראש מלחמת מצווה מלחמת עמלק, יותר מלחמה משבע עממים. יוסף אמר את זה, אולי לא הוציאו את זה מה הוא אמר? כמה מעמדות, שמה הוא אמר? מלחמת מצווה. לצאת לגלות? לצאת לגלות? הוא אמר לצאת לגלות. זה שהוא אמר שהוא מגיע בצפון הארץ והוא אומר לחיל הים, אתם חיל הים ואתם נלחמים בים, אנחנו נלחמים ביבשה, זה מלחמת מצווה? שאדם לומד תורה, שמעתי אותו בדרשה. אני אומר לך מה הוא אומר, זה מלחמת מצווה, זה מלחמת מצווה, וזה שיושב את המדרש, זה מלחמת מצווה, סליחה, זה פרוגרס נטו, זה להפוך את מלחמה, זה כמו להניח תפילין באופן רוחני, זה כמו לבנות סוכה באופן רוחני, בונה 4 אמות בראשו, הוא לא מקיים את המצווה, דבר כזה לא יעשה, לא יאמר, לא נאמר. האם רבי עקיבא שעושה גם של בר קורבה, תמך בבר קורבה באופן רוחני, בזה שיושב בבית המדרש, או שהוא ביטל תורתו, והלך לקיים את זה פרק אחר פה בדיון שלנו, אבל ודאי שאין פה הגדרה, זה קל מאוד לומר באופן כללי, כנראה זה מלחמת מצווה, כמו שאמר לך בכנסת, ככל הנראה, הקמת המדינה היא לא מקרי. זה אחד אמר בכנסת, ככל הנראה, זה נכון, כנראה ההשגחה האלוקית היא לא מקרית. אז זה הרב קיטוב בפרקים המצומצרים בספר התודעה, שדיברתי על זה כאן, או אולי במרשיח, בספר אחד, שפרסמו את הפרקים המצומצרים בספר התודעה, שאומר איך היצר יצטרך לחדור להנהגה האלוקית ולהנהגה המדינית ולהקים מדינה ולעשות. הרב קיטוב, שהוא לא עמד במרכז הרב. יש פרקים שלא נמצאים בספר התודעה של הרב קיטוב, שהם פרקים שדנים בגאולת ישראל, שהוא רואה את הדברים. הוא תוקף באופן מאוד מאוד בולט, מאוד מאוד חריף. את מי שחושב שהכל פה מקרי, הכל נתפס על ידי השטן, והכל זה מעשה השטן. זה אומר, מה כוחו? זה על דרך הבדיחה, מה שסיפר לי רב אברז'ל, שיש לנו בית הדין בזמנו, שנכנס חסיד בתשעה באב לבית הכנסת, בשק של תפוח אדמה. זה פשוט בתשעה באב. ואז הוא הרב, יש בחליפה וכולם. ואז הרב אומר, אם חסיד נכנס לבית תפוח אדמה, אני היחיד שלא יעשית, כל הציבור יגרר אחרי החסידות של שטות. וגם אני אצטרך, וזה יהיה ביזיון. ודפק השולחן אומר, תראו את הכוח של היצר. צריך להכניס חסיד לתוך שק של תפוח אדמה. אם לא צחקתי, אז שלא הבאתי את הבדיחה, ואני מתכוון לומר, שבאמת, זה הגיחור של הרב קיטוב. איך השטן הצליח פשוט להשתלט על הנהגה האלוקית, עד כדי שכל מה שנעשה פה מקרי. ומי שיש מיליון יהודים, הקים צבא, שחרר את ירושלים, ועוד נלחם נגד, והכל, אבל זה, ולבוא ולומר בחצי פה, זה לכאורה חלק מלחמת מצווה, לנו אין חלק במלחמה הזו, או זה לכאורה מלחמה בעמלק, אבל לנו אין חלק, זה גם לא נאמר, כי יש פה פוליטיקה קורה גם אצל הרבנים היום, גם מתביעת התפקיד, אבל אין פה מנהיגות רוחנית, שהייתה צריכה לקום היום, יש רבי שמעון בר יוחאי, גם רבי עקיבא, קמו גדולי ישראל בכל דור ודור, כאשר הדברים הם התמודדות מהותית, וקמו ונתנו את הוראותיהם לעם ישראל, שידעו, ברוך השם, לא אלמן ישראל, אם לא נביאים די נביאים הם, ברוך השם יש פה חיילי צבא הגנה לישראל, שהראשונים שיצאו למלחמה ואמרו, אנחנו נלחמים נגד בני עמלק. זה לא צריכים ללמוד בית המדרש. זה הבינו, כבר מתחדדר, עד כדי שבהאג אנחנו נתבעים על כך שיש פה שירים ששוב בישראל, של זה שאנחנו מאפיינים את הפלישתים כעמלקים. זה לא הרבנים אמרו, זה בהאג לא טובים, הלוואי היו טובים את הרבנים, שהרבנים היו מציגים דם רוחנית באומרם, זה עמלק. לא, עם ישראל, לא הלוחמים בעצמם אמרו, זה בני עמלק. אז עדיף לא להזכיר פה בית המדרש את הראשון לציון בשלב זה, כי הוא לא במקום טוב. אז אם כן אומר הרב, זה ודאי דבר גדול אפילו לדעת ראשון. קראנו את המקור 3? כן, יפה. עכשיו בשמואל קבצים, אומר הרב, עם כל האומות אנחנו מחולקים בתעודה חלוקה ערכית. כל האומות,
זה עם ישראל, וזהו ישר אל, והם מתנגדים לדבר הזה, זאת אומרת, הם שונים. הם נועדו לשכלולו של החיצוניות והעולם, שחיצונותו של העולם, ואנחנו לפנימיות. זה מלגב ומלבר גם על פי הסוד. זה עם ישראל. אבל המלך הוא לא במאבק הזה, המלך הוא במישור אחר לחלוטין, זה לא אנחנו בני אומות העולם, זה לא אנחנו ועמי ארצות באתה חוננתנו, זו הגדרה אחרת. המלך הוא היפוך ממש מכל מגמת הקודש של עם ישראל. זה יכול להימחק כדי שישם כיסו שלם. אולי פה אפשר להבין שהרב מתכוון להתנגדות או למאבק רוחני, אבל תראו מה כותב הרב בשמונה קבצים. עכשיו, אני שמעתי מהרב שפירא זצ"ל, שהוא מביא את הדברים פה שנאמרו פה כנגד המלך, או כנגד כל מלחמת מצווה, ששם אסור לרחם כפי שנפסק ברמב"ם. אומר הרב, וזה מובא כמובן באורות התשובה, בתור הקדמה להדפסות החדשות של אורות התשובה, בשמונה קבצים הוא אומר, וכן באורות ישראל והתחייתו, אמינות הפקירה את המשפט. זאת אומרת, זה שאנחנו מתנתקים מן הערך של המשפט, בפרט בעמלק, כפי שהסברתי, זו אמינות. תקע עצמה בידת הרחמים והחסד המדומה, נותנת יסוד העולם והורסתו. ומתוך עקירת יסוד המשפט, מתוכנו, האלוקי, תופסת אותה הרשעה היותר מגושמת. ככל שאנחנו כביכול בורחים מן המאבק ומן הצורך במאבק על ידי המשפט, עשיית משפט בעולם, וראש עשיית המשפט זה ראשית המלך. הרי אנחנו הופכים למגושמים יותר, לגשמיים יותר, לפחות רוחניים. הוא בא בזוהמה לחתור במשפט הפרטי של האישיות היחידה חודרת והתפשטות גדולה על נפשות העמים. וזה מתייסד יסוד שנאת לאומיים במקרה של תרומת שפיכות דמים. ככל שאנחנו מוותרים על המאבק כפי שוויתרנו פה 30 שנה, להפך מתרבה תרומה של שפיכות הדמים, בלי להמיש את העול מעל צבא האדם. אמנם עיני כל מוכחות להיות נשואות לאור שם עולם, שיגלה עד משיח אלוהי ישראל והוא ישפוט תבלת בצדק, ימים ולאומים. אמרתי, שכל מה שנאמר כאן על כך שהרב מתעונן בכך שאנחנו מוותרים על עשיית משפט בעולם מתוך התחסדות, מתוך רחמנות, מתוך הפקרת המשפט, זה בעיקר במאבקנו מול המלך, או לפחות במלחמת מצווה. בואו נחזור לעין הים, מיד נביא את הדברים שעל פי, את הציטטה של הרב שעל פיו, ועל פיה לכאורה בונים תילי תילים, בכך שהרב לא מתכוון שהמלך תהיה אומה. אומר הרב קודם כל בעין הברכות, בית אבו בית, שרבנו בעצמו לא היה אפשר לעשות מלחמה בעמלק, זה קושה לכאורה על יציאתו ממצרים, משה בוחר ביהושע ולא יוצא, ומיד אחרי המלחמה בעמלק הוא ילחם במלכים, אז למה לא נלחמת בעצמך? זה לא אני מקשה, זה אורח חיים קדוש מקסים על התורה. אומר הרב, עמלק שהוא סיתם שישראל מתנגדם, לעין הצופים עד סוף כל הדורות, כי אדון הנביאים, משה רבנו, הוא רואה שעוד יש צורך גם בעמלק. עכשיו, מה שהרב כותב ביציאתו ממצרים, יצאנו במצרים, משה רבנו, אדון כל הנביאים, הוא רואה עד סוף כל הדורות את עמדתו הרוחנית, את מעמדו הרוחני של עם ישראל, ויש צורך במאבק עיקש ארוך, והעמלק נמצא כאן. גם אנחנו עדיין לא סיימנו את עבודתנו, אנחנו לא כבשנו את רפיח ועוד מקומות אחרים. עוד יש צורך גם בעמלק, כי עוד לא נטהרו ישראל לגמרי עד שלא יהיה צורך לעולם בכוח המתנגד להם. מה מתכוון הרב לומר כאן? כשם שעם ישראל יהיה מתואר יותר, אני מקשר מה שנאמר כל הקבצים, כשם שעם ישראל ידע שלא להפקיר בית המשפט ומה שהוא מחויב בו, למחות זכר עמלק, להילחם באויביו, בשונאיו, כמובן להגן על ארצו, אז עדיין יש צורך, עמלק נמצא כאן כדי לעורר אותך, כי הכלב הזה שבא לומר לך, אתה אמרת יש בקרבנו, האם השם בקרבנו עם עין, אז עוד מעט ישוב אותך הכלב הזה ויעיר אותך מתרדמתך, שתבין שעדיין יש צורך. זה בעצם יניקתו של עמלק בחושתו של עם ישראל. על כן לא עלתה גם בידי יהושע הכיליון המוחלט, כי מההחלשה. זאת אומרת, ההחלשה של ויחלוש יהושע את עמלק לפי חרב, ולא הרג אותו לחלוטין, וגם שאול אולי במהותו, בטעותו, כישלונו של שאול, דבר שהוא גם, אני רוצה לומר, כמעט כפוי עליו, נכפה עליו מכורח המציאות. יש צורך במציאותו של עמלק כגמול או כתיקון לחושתו הרוחנית במעמדו של עם ישראל. לפי שעה, אומר הרב, יש תקווה לאחרית העמים, אומנם אהרון וכו', שלהם ראייה ההשקפה של הדור והשעה. זאת אומרת, יש ההסתכלות של אדון כל הנביאים, זה משה רבנו, לא יוצא להילחם, רואה את המציאות העתידית, יש עוד צורך
ועמלק לא באותו מצב, ממשיכים, מחלישים אותו בכל דור ודור, אבל אהרון וחור שנמצאים בידיו מזה ובידיו מזה, לא, כן לא, אז אומר הרב, לדון במצב השעה, שהוודאי צריכה לכך להכניע את עמלק אם לא לגמרי, על כן לא עלתה ביד יהושע כעליון כי המחלשה וחשבותה, כי עם האבן הזאת היא מזכירת לנו לחסד עליון על עמו, להכניע צריהם גם קצת מבט השעה, אף על פי שהנצחות מסכמת לזה לגמרי. חידוש עצום של הרב, בכך שלא חיסנו לחלוטין במאבק הראשון עם עמלק, זה בעצם מזכרת נצח של חסד שהקדוש ברוך הוא עמנו, כי החלשנו, אבל אנחנו ממשיכים להילחם בו, אבל לפי שעה הראינו שלא נוכל לגעת בו לחלוטין, אלא שהתחלנו בעבודה הזאת, והעבודה הזאת נמשכת. זה ברור. עכשיו נראה את המקור לאותם המחקרים שמוכרים שהרב קוק לא רצה לגעת בעמלק, מידת הראייה ומידת האהבה. עכשיו, שמעתי ממורי ורבי הרב יהודה אשכנזי מליט"ו, שבאמת אפשר, בחלק מההבנה של כתבי הרב זצ"ל, לראות פה את מידת החסד של אברהם אבינו, ומי שלקי את תורתו של הרב מליט"ו על הסתכלותו של אברהם אבינו ביחס לישמעאל, אז מבין למה הוא מתכוון. אבל חלק מהדברים אפשר לראות הערתו של אברהם אבינו אצל הרב זצ"ל. כל אחד, איך אומרים? הניצוץ של קדושה ושל אבות האומה מתפוצצת בקרבו, אז אצל הרב אפשר לראות את הדבר. אבל עדיין אני אומר, אפשר לפעול את הדברים. אומר הרב, מידת האהבה השרויה בנשמת הצדיקים, צדיקים, על פי הגדרת הרב נחמן, זאת אומרת, הצדיקים, הגדולים, הכוללים, היא כוללת את כל הברורים כולם. הצדיק אהבתו לא תלויה בדבר, הוא אוהב ומתחבר לכל הבריאה כולה, ואינה מוציאה מן הכלל שום דבר, ולא שום לם ושום לשון לכאורה. אפילו עמלק, אין לו ימחק כי מתחת השמיים. אומר הרב, אפילו עמלק לצדיקים הגדולים, היחס הפנימי שלהם, יכול להיות שהם משום כך, הם יושבים בבית המדרש, ולא הולכים להילחם. זאת אומרת, זה הסתכלות של משה רבנו במאבק הראשון, שמשה רבנו רק בחרנו אנשים, ומתפלל, ידיו כבדים כי אפשר, כי רק לפי שעה. זה הצדיקים הגדולים, אומר הרב. אבל על ידי הזיכוך, מתעלהו לשורש הטוב אשר הוא מעל השמיים ונכללו באהבה עליונה, וצריך כוח גדול וטהרה עצומה לייחוד נשגב זה. מתחת לשמיים כן מוחים. מתחת שהם מוחים, אבל יותר שזה משפט האחרון הוא משפט מפתח, אלא צריך כוח וטהרה עצומה לייחוד נשגב. זאת אומרת, אנחנו לא מתנים את כל הקולקים בתורה כולה במעמדם של הצדיקים, או ביכולתם של הצדיקים לבוא ולייחד ייחוד כזה רוחני, שמאפשר לדחות את המחיה של עמלק, או להכליל אותו בתיקון הגדול שיעשה מלכות שדי. אנחנו מחויבים כתור מצוות, אנחנו מחויבים בתור אנשים בינוניים, שהשולחנות נפסק עבורנו, ללכת לפי פשט הפסוק, פשט ההלכה, ואנחנו מחויבים ודאי בלא שום רחמנות להילחם בעמלק. שגם דברי הרב, שעל זה בנו תילי תילים, אפשר להביא מתוך המקורות שהבאתי לאל, שהרב ודאי לא ריחם על עמלק, אבל בכל מקרה, עד כאן. דברי הרב עד לשואה. מכאן והשואה, אני לא צריך להגיד מה שהם אומרים, לו מרן היה רואה את הראשון, לו חכם זה היה רואה את דברי פלוני, אז היה חוזר בו. זה הרב עובדיה עליו השלום, היה בקיא מאוד בדבר הזה. אף פעם לא, בענווה גדולה הסכמנו עם הדברים האלה, כי אין סוף לדבר. אבל אני חושב שאם הרב, כיוון שהרב תעודה כתב כך על הרב אביב, שלו היה רואה את השואה, ראה את השואה, ראה את רוע הציפייה של המנהיגים של אותו הדור, אבל לא ראה את התוצאות של השואה, בוודאי שהרב היה מבין, כפי שחכמי הדור הבינו וחוו וחיו, שבעצם יש פה ניצוץ נוראי של קיום של עמלק, שהולך ומתחזק ונמשך, ככל שאנחנו מתקדמים בתהליך גדולתנו, כך עמלק הולך להתחזק. עכשיו, אפשר להעמיד את הרב סולובייצ'יק כנגד הרב קוק, זה לא מפריע לי. הרב מקימלק, כמו הרב שאתה רוצה לפסוק. אבל נראה מיד, בעיקר, שהרב ציודה, לאחר שנראה את הרב סולובייצ'יק, שחי את השואה, וחי את הקם המדינה, וחי את המלחמות העיקריות, שהתחילה את הקמת המדינה, ודאי לא טעה בדברי אביו. קודם כל נראה את הרב סולובייצ'יק. הרב סולובייצ'יק כותב, מובן בפרקטיקה מחשבה של הרב בתור 8. כל אומה מצהירה שמדיניותה היא להשמיד את העם היהודי, היא עמלק. בפשטות, אומה, לא רק מאבק רוחני, כל אומה שמצהירה כזאת. הוא אומר כי חרתה על דגלה סיסמה של שנאה לוהטת. לכו נכחיד את מגוב ולזכר שם ישראל לו. זו מלכות רשע עקשנית, שבה אנו מצווים להילחם
ואשר לה נשבע הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו היווה נצחית. משום כך, היא מצוות עשה מן התורה. זה הרב סולובייצ'יק כתב. ממשיך הרב, זכור עשר עמלק בדרך, במצרים, רק יצאנו ממצרים, בדורנו אנו, אומר הרב, הרי אין ספק אני רואה את השואה, שאין ספק שהיטלר וסטלין היו התגלמות נאמנה של עמלק. זאת אומרת, שהוא אומר התגלמות, הוא לא מתכוון לומר רק התגלמות רוחנית, אלא המשכיות, כמו שכתבו ספרים שלמים, עכשיו פת הזמן לא יכולים להביא את הדברים, אבל מי שראה את השואה, חכמי ישראל הגדולים, יש מאמרים של חכמי ישראל שהיו בגטו, וקראו את הדברים, תוך ממש אש לוהטת של רוח הקודש, וראו את הדברים, וגם אצל מקובלים, לא הביא את הדברים כאן, אבל גם ראשונה מקובלים בספרד, מהחוג המפורסם של ספרד, ידעו שמגרמניה תצא תחילת צמיחתו של עמלק בעולם המודרני, אפשר לומר. והרב מביא עכשיו במאמרו המפורסם כל דין דופק במקור הבא, ושם על פי דברי סבו, המלחמה בעמלק איננה מוגבלת, לגזע מסוים, היה כוללת חובת קוממות, נגד כל אומה וקבוצה, החדורה שיגעון של שנאה, המכוונת את מוסלמתה כלומר מישראל. שאומה, רואה את התלמידי לבוא ישראל, היא הופכת להיות עמלק. זו השלכה מעשית. ברגע שיש פה התנגדות במלחמה בישראל, יש כאן תיאור ואפיון של עמלק. מכאן פסק הרב סולובייצ'יק בזמנו, שאסור לקחת פיצויים מהגרמני, וגם מנחם בגין עליו שלום, לא רצה לקבל פיצויים מהגרמני, אפשר לקבל פיצויים זה כמו הביזה, זה כמו שאסור לקחת ביזה. נכון, כן. אני לא בטוח שמנחם בגין חשב על הדבר הזה, אבל ודאי שזה מתחבא עם מה שיש כאן. עד כאן דברים ברורים, מי שעושה את המחקרים הללו, שמתכוון להעמיד את הרב סולובייצ'יק מול הרב קוק, ולומר שהרב זצ"ל ריחם והכליל באהבתו הגדולה של ספרים גדולים את עמלק, והרב סולובייצ'יק בקיצוניותו לכאורה ראה מכל מי שנלחם בעמלק מגרמנים ועד הפלסטינאים התגלמותו של העם העמלקי, או של בני עמלק. אבל בואו נראה הרב ציודה. רגע, המחקרים שלנו, בכוונה תשתמש בדבר הזה, המחקרים שלנו, הם באוניברסיטה הם טוענים שהרב קוק הוא מתאים והרב סולובייצ'יק הוא הקיצוני. זה עולם הפוך, עולם הפוך ראיתי עכשיו. עולם הפוך, אבל אני אגיד לך, אני אפתיע אותך שזה לא רק כמו שאתה קורא, החוקרים שהאוניברסיטאים, זה גם מי שחושב או מי שלומד בית המדרש ובאמת סובל להתבסס על הרב קוק כדי להיות מה שנקרא פוליטיקלי קורקט גם בהתמודדות שלנו היום, ולמה שנעורר שנאת העם, הרי כבר הסתר איתו, למה שתעורר תרעומת על המינים, זה חכמי ישראל שבשושן וחכמי ישראל שבירושלים, שבנחום גם כן, למה שנרים עלינו את תרעומת האג, חכמי האג עלינו. אבל בואו נראה את הרב ציודה, עמדתו האמיתית, כי גם שם יש פה לפי דעתי סילוף של דבריו. בכבוד. בכל זאת אומר שזה צריך לאכול מתחת לשמיים. בהחלט. שהצדיקים יעשו שם למעלה, שיעשו, אבל... נכון. בפרט שמדובר כאן, אני חושב שפה אפשר בכלל להפריד בין הדברים, בין המאבק הרוחני של הייחודים המיוחדים שצדיק יכול לעשות בתיקון עולם מלכות שדי, לבין העשייה הפרקטית, כמו שאמרתי, אי אפשר להניח תפילין באופן רוחני, אפשר לבנות סוגיה באופן רוחני, וכמו שהחפץ חיים אמר גם, אי אפשר לשבת את ארץ ישראל באופן רוחני, מה שכתוב ארץ ישראל בתנ"ך, זו ארץ ישראל, ואי אפשר שארץ ישראל תהיה בברוקלין או בפריז, זה ודאי לא יעשה. בואו נראה את הרב ציודה בשיחות. אומר הרב ציודה, מה עמלק בסגנונו העצום והטהור של הרב ציודה? מה עמלק רוצה מאיתנו? לא עשינו לו דבר. הוא אומר, היינו הולכים בשוק מחנה יהודה המבדיל, עם ישראל בתמימותו, בפשטותו, בנבואתו, כבנביאים, מה רוצים האלה מאיתנו? מה עשינו להם? עמלק לא תקף אותנו מתוך אחיזה פוליטית, מלחמתית כלשהי. תקף לנו פתאום, בלי טענות, עכשיו תגידו אם זה בשביל אוקטובר, או בכבודו של הרב ציודה, בלי טענות. וזאת כיוון שהוא הקונטרסט, העצמי ומציאותי לנו. זאת אומרת, לא צריך סיבה, זה כבר הסבירו לאל. זו התנגדות מהותית, עצמית, מציאותית לנו. זהו חלק באנושות. צד עצמו, הוא הפך של ישראל, אי אפשר. ההתנגדות של עמלק היא מהותית, מציאותית, קיומית. עמלק הפוך מאיתנו, מעצם מהותו. הוא הניגוד הגמור עם חלמות השם, זה מה דיברנו. מלכות ישראל, רוח ישראל, שרת ישראל, תשורת ישראל, ארץ ישראל, תורת ישראל, לכל מה ששייך לישראל. לכן, חמה שבא עמלק בדורתו. זה מפליא, שומעים את העדויות של הבלתי מעורבים בעזה, אין להם את המושג ישראלים, זה יהוד. אין להם, זה היהודים תוקפים אותם, היהודים, הפרוטוקול של ציון תוקפים אותם, אין פה ישראל, זה גם היהודים בברוקלין וגם במוסקבה, היהודים תוקפים אותנו מה עשינו. ובאמת כך,
ההתנגדות של הקדושה, של העשייה, של הרוח, זה עמלק, אי אפשר אחרת. בשיחה במוצאי שבת כותב הרב. עכשיו ביחס לזמן השואה, אומר הרב, על ידי המשחיתים יימח שמם על ידי תומת עמלק. זאת אומרת, כל מה שמבחינת הרב, רק הספר של דבריו, שכל מעשה השואה זה נעשה מתוך רוח של תומת עמלק, אי אפשר אחרת. וכן, אני חושב דברים חשובים לענייננו, בשיחות פרשת ויקרא כותב הרב, עמלק פוגע בנחשים מבחינה לאומית. עכשיו זה נפקא מינה להלכה. אנחנו שואלים למה פוגע בנו היום, ומה הנחשלים במחיית עמלק שיצאנו ממצרים, זה בחולשה שלהם מפני גאוותם של ישראל שנגדלה מהם. אומר הרב, עמלק פוגע בנחשים מבחינה לאומית, רוחנית, קדושתית. מי שחסר מן הלאומיות, מן הגאור, מן הגאווה, הוא המטרה לתקיפת עמלק. אומר הרב, הוא בא בדרך מקרה, וקרא את חום החיוניות, לעומת הגויים שהם שליחי אלוקים, אנחנו זוכרים את כמו של העולם, איך אפשר לשמוע את הקדוש ברוך הוא? זוכרים את יציאת מצרים, השבת, ירושלים, כל הזכירות שאנחנו מחויבים בהם, אז אנחנו זוכרים, והם רוצים להכחיש את הזכירה הזאת. וכן את ההפך, זאת אומרת, כשם שאפשר משכחר ירושלים, כך צריך לזכור את עמלק, אי אפשר שחצי מטבע, אומר גם את ההפך אנחנו זוכרים, את עמלק, זכירה, אומר הרב, זו בריאות, זה מצב בריא, זו נורמליות, זו דבקות, זה קשר. הייתי רוצה להגיד, זה קשר על המציאות. ואם פתחתי בדברים חריפים, שיש פה ניתוק של חלק מחכמי ישראל בקשר במציאות, כמו שעכשיו פסיכולוגים יושבים, אתה לא קשור למציאות, אתה לא מחובר למציאות, אתה מנותק, אתה בספקטרום ששם מנותקים למציאות, יש ניתוק מן המציאות הרוחנית והגשמית של עם ישראל אצל חכמי ישראל היום. אומר הרב, אנחנו לא צריכים להיות בריאים, אנחנו צריכים לזכור את עמלק, כי זה החיבור. עומד לעומת שכחה שהיא חולשה ותלישות, אתה שוכח את עמלק, ואתה לא מוכן להילחם בו, אתה לא מוכן למחור, אז אתה תלוש במציאות. כשיש קבורת ישראל אין מקום, כשיש קבורת ישראל אין מקום לשיטה של עמלק. אגב זה מפליא, שאומר לא הרב, כשם שיש פה, סליחה שאני אומר, לימוד בית המדרש, יש אין מקום. כשיש קבורה בעם ישראל, אז ודאי וודאי שאין שליטה לעמלק. קבורה, לאומיות. התורה כלל ישראל הם המגן נגדו. המובן של הישר ככה הוא כפול. שהוא מקרה, שהוא קרירות. קרירות, מחום הבריאות, מן החיוניות. כשם שאתה משכיח את הזכר של עמלק, אתה מתכחש, אתה נהיה חולני. זכירה היא דבקות, ואתם הדבקים. התקפת האויב היא דווקא במקום החולשה, חלקים מנפשים של בתוכנו, והרב גם אמר שמדובר בנפשנים מבחינה לאומית. עד כאן אני חושב שהדברים ברורים, שהרב ציודה בפשטות מבין מתקופת השואה ועד היום שמי שנחלש מבחינה לאומית בעצם נותן כוחו בכוחו של עמלק, ובוודאי שצריכים להילחם בו כדי להחזיר את הלאומיות, את הבריאות, את החיבור למציאות, את הזכירה שהקדוש ברוך הוא וכו', זה אי אפשר בלא זה. לולא הרב במקור האחרון, לולא הרב רבינוביץ' עליו השלום, היה אומר את דבריו בעל פה, אני מאוד נזהר מדברים בעל פה. יש חכמי ישראל ששמעו דברים בעל פה, אז המסורת שדברים מובאים בעל פה הם צריכים להיות במאמר מוסגר. שמעתי, נאמר לי בעל פה, לא פוסקים דברים שנאמרו בעל פה. זאת אומרת, אם החכם הזה לא חזר ואמר את הדברים, אפשר להסתמך על הדבר הזה, אבל שיהיה כנגד רוב, זאת אומרת, דברים שנאמרו בעל פה לא יכולים להכחיש מסורת כתובה או על ידי אותו חכם או על ידי רוב תלמידיו. זה המקרה שלנו. הרב רבינוביץ' העיד בעל פה באחד מאמרים שדעתו של הרב ציודה לא הייתה נוחה ממה שכתב הרב סולובייצ'יק ואמר שאינו אלא דברי דרוש. יש להימנע מלומר דברים כאלה. ככה אומר הרב רבינוביץ'. לא שאלתי אותו, ואני לא יודע אם הדברים בעל פה לכאורה אושרו בכתב, אבל מה נעשה שרוב תלמידיו של הרב ציודה, או רוב מי שיכיר את הרב ציודה, כולל בני דורו, ראו את הדברים בצפן אחר, כמו שנראה אחר, מיד. אומר הרב, זה אני אומר, המקור של הרב רבינוביץ' שגם באותם מחקרים שמנסים לתק אותנו, להשכיח אותנו מהזה, זאת אומרת, הרב קוק במידת האהבה, הרב רבינוביץ' בעדות בעל פה, ועכשיו אפשר לעשות שלום במרומיו, ואפשר לתת להם לבוא לכבוש את כל דרום הארץ והצפון, ולתת לנו 300 כטב"מים, זה בסדר, זה מידת האהבה כבר בסיבוב גדול כבר יחבר את כולם. בואו נראה מה אומר הרב דוד הכהן. הרב הנזיר אומר מקור במאמר מפורסם, הוא אומר התפילה מיטב זיכרוני, הוא מדבר על מלחמת העצמאות, אם לא מלחמת ששת הימים, אני לא זוכר. הוא אומר הרב, ימי חבלי המשיח, מידת מלכות ישראל, עת קמו עלינו מסביב לכלותנו, צור
ודמשק, עמון, מואב ומצרים, ובראשם עמלק ואדום. זאת אומרת, הרב הנזיר, כשהוא רואה מלחמות מדינת ישראל בארץ ישראל, מאז חזרתנו, מבחינתו בראשם של אותם העמים הנלחמים בנו, עומד עמלק ואדום. ששם בידם כלי משחית רבים ועצומים לחבר ולהשחית. זה הרב הנזיר, שמבחינתו המאבק על עצמאותנו בארצנו, בעידן המודרני, הוא מאבק מול עמים שבראשם, או הדחיפה הפנימית, היא דחיפה של עמלק ואדום. ואני לא חושב שהוא התכוון לסתור את דברי הרב ציודה. הרב רוזן, הרי כל תלמידי הרב, או תלמידי הרב כתבו על עמידת העמלקיות, או היחס של, או האפיון של עמלק בתורם. הרב רוזן עליו שלום כותב גם כן במאמר שהוא מאמר שנכתב אם לא טועה, במלחמת לבנון השנייה. מקובלנו מרבותינו, כמורגל בפי הרב ציודה. המקום הזה נהיה שם הרב ציודה, אני לא טועה, נכון הרב דוד? הבית כנסת הזה, הקהילה הזאת, יש שם משהו. אז כמורגל בפי הרב ציודה זצ"ל. ככה אומר הרב רוזן. כי שנאת עמי הערב לישראל היהודים ולציונות איננה על פיסת קרקע, איננה סכסוך גבולות, איננה איבתם היא עמלקית. כמורגל בפי הרב ציודה, המאבק הוא מאבק מול עמלק. צאצאית לאנטישמיות ההיטלרית והמופתית בת המאה ה-20. אבו מאזן יימח שמו זכרו, כתב דוקטורט הכחשת השואה. סאדאת היה בנוער ההיטלרי לפני ההסכם השלום המפורסם, הוא הפך את תורו, או שמא הפך להיות חכם, נראה שהפך להיות חכם, לא צריך להגיד על מה שלפני כן. החיבור בדבר שלכאורה היום לא מונח במחלוקת, שהנאציזם היה גילוי מודרני של העמלקיות, זה חיבור הדוק, עטה ודי מחובר עם המאבק הפן-איסלאמיסטי בעולם כיום ישראל. זה דבר שהוא מוסכם. אבל אומר, זה דבר מורגל בפי הרב ציודה שהאיבה הזו היא עמלקית, והמופתי בכל מי שממטיר קסמים על איש, אישה, זקן וטף, עולל ויונק, מי שמגדל ילדי רצח ושולח את בניו להתפוצץ במקומות הומי יהודים, מי שמאיים להשמדת ישראל ורוקד על אדם, הוא עמלק בן דור. עכשיו הרב רוזן בכבודו מקומו מונח עליו השלום, אבל הוא אומר את זה בפי הרב ציודה, שמבחינתו האפיון הזה של התנגדות של הריגה, של רצח יהודי אחד או יותר, קטן, גדול, אישה, זקן, חטיפתו, רציחתו ואונסו, הוא מבחינתו גילוי של עמלק בן דורו. לכן של החכמים בישראל, בוא נראה את זה על דרך הקיצור, הרב דב ליאור קודם מלחמת עמלק, אין כאן התייחסות גנטית. זאת אומרת, מתכוון לומר, אני חושב, לברוח מן ההתמודדות הרוחנית, שיש פה מאבק רוחני של כל אחד ואחד, מה שכתב הרב אבינר בחלק מהדברים, בצדק, אבל לא יקריש לצד הזה, שוודאי שאנחנו צריכים להילחם בעמלקיות שבתוכנו, בוא נילחם גם ברגליות שבתוכנו, אולי אנחנו נצליח יותר. אין כאן התייחסות גנטית, אז זו מלחמה בהשקפה כפרנית, שהיא מקור רשות בעולם. והרב אריאל, בעין הישועה באחד באלונים, כותב, העמלקיות עדיין קיימת. היא חלק מהעולם שבו אנחנו חיים. המלחמה נגדו היא מלחמת עולם, זה גם מלחמת תרבות, מלחמת בנו ובני החושך, הסייף מול ספר, הכוח מול הרוח, את האלימות מול העדינות של עם ישראל. את ההשראה לאידיאולוגיה האלימה ומטורפת, הנה כרוצח המתועב מאותה המלכיות של המן הרשע. זאת אומרת, יציאת מצרים, המלחמה ברפידים, המן הרשע, בגילוי המודרני הנאצים, ובימינו אנו, מה שמתאפיין, איראן, בתמיכה, באומה הזו שיצאה למלחמה ב7 באוקטובר, זה ודאי מאותו גרעין שורש המלכיות של המן הרשע. גם הרב חנן בורת ז"ל כתב באחד מהעלונים, בפעם שהוכח את זה בספר, על מה שנאמר בפרשת בשלח, האם השם בקרבנו ומעל, יצאנו ממצרים, יש בו רגע ספקות. בתגובה על כך אומר הקדוש ברוך הוא, בשמבה במדרש רבה, חייכם, אתם שואלים איפה אני? חייכם, הכלב בא ונושך אתכם, אתם צועקים אליי ותדעו היכן אני. מוסיף הרב חנן, מי שבא למשוך אותנו, עמלק הוא הכלב, והמן הוא הכלב, והחמאס והחיזבאללה הם כלבים רעים. זאת אומרת, מי שבא לחבר אותנו מחדש אל מה שהרב ציודה אומר, על הבריאות, אל הזיכרון, שאנחנו זוכרים את הקדוש ברוך הוא, גם שלא. נמצאים על כתפיו לכאורה, זה הכלב הרע, זה אותם הרשעים שבאים לחזק את הלאומיות שנחלשה אצלנו. וכן הרב דב ליאור שיברי כותב במקור 19 בעלון שלו, אני אומר כל זה תלמידים של הרב ציודה, שכנראה שמעון הרב ציודה, חיזבאללה התנפל
תש"ז. חיזבאללה התנפל על חיילי מדינת ישראל ואזרחיה. מטרתו הוא זה של עמלק. להראות לעולם לכל שונאי ישראל שאפשר להילחם את ישראל ובצה"ל, הבלתי מנוצח. הוא רצה לנפץ את הדימוי שיש לנו בין העולם, להתבונן בהשתאות בתחיית ישראל בארצו, כי הגשמת חזון נביא ישראל. ורואה בחוש עם ישראל הוא עם הנצח. מאחורי החיזבאללה עומד מנהיג איראן. זה תראו, זה דברי הנבואה. מנהיג איראן ואחרים שהם גם אדם המוצרת להשמיד את ישראל חס ושלום. בדיוק כמו שעשה המן הרשע באותה ארץ שלפני 2500 שנה, שהיה מצאצאיו של עמלק, שהעם והצבא יכירו וידעו שהמלחמה נגד העמלקים והממים והעכשוויים היא מלחמתם של בני אור ובני החושך. זה אפילו שהוא כתב שהעם והצבא נתנו כל כך להסתמך עבדו בחכמי ישראל שיפרסמו בריש גלי שהמאבק הוא מאבק בעמלק. יש פה משבר רוחני. הביטוי הזה, האמנים יש גם במאמרי הבעיה, והמאמרים על פורים. כן, נכון, נכון. ברור. המרדכי ולהפיק האמנים עכשיו. ברור. אני חושב שכל מה שלמדנו כאן הם דברים שאין צריך לומר, אלא זה צערי נורא בגלל שאנחנו, כמו שאמרתי, תלושים מן החיבור למציאות, ואנחנו מרחבים על פני המים, מרחבים על פני המציאות, והמציאות היא מציאות של מאבק, שמאבק עיקש, שילך ויתגבר, ואנחנו מסרבים, המנהיגות מסרבת, לא המנהיגות הפוליטית לכאורה. היה מפליא שראש ממשלתנו, באחד הנאומים בסמוך לתחילת המלחמה, דיבר על בני עמלק, ציטטו גם בהאג. לא שמעתי חכם מישראל, ודאי לא אחד שהוא בתפקיד, שיש לומר שבאמת המלחמה הזאת כתפקיד, שהמלחמה הזאת היא מלחמה בכל מקום, בעמלק, מכל וכל, באופן מוחלט וסופי, והדבר הזה לא מאפשר שום פשרה. עדיין דובר מלחמת מצווה. יש הרבה השלכות הלכתיות, כמו ששאלת בתחילת הלימוד, והשלכות לנו להיום, למשל אם תלמידי חכמים פטורים מן המלחמה הזאת. לא מדבר על מי שקובע תורתו ומנותו באופן זמני. אבל אני הבנתי שחכמי ספרד, המחקרים חכמי ספרד, מסיימו איזה קורס, שלא רק מי שלומד תורה פטור מלאכת הצבא, אבל אסור ללכת הצבא גם מי שלא לומד תורה. אז כבר פתרנו את הבעיה, אנחנו לא צריכים לדון. אבל אני אומר שחכמי ישראל הם מחויבים לקיים את המצווה לעמוד בראשם, כמו שהרמב"ם כותב שהגדולים הם צריכים לחלל שבת, והגדולים צריכים לצאת למלחמה בעמלק. ואני זוכר את הרב מסע זצ"ל, היה זקן נפלא. ואני זוכר באחד מהשיחות במאבקים, הוא אומר, אנחנו באמת, אמר את זה בלשונו, בחצי ערבית מרוקאית, אבל הוא אומר, באמת האידיאל היא שחכמי ישראל יצאו למלחמה. הוא אומר, אני, הרב מרדכי זצ"ל, הרב שפירא, אנחנו נצא למלחמה, הוא לא חשב לשלוח חיילים אחרים, אלא אם אין מלחמה, תעשה יותר בומי בשופו, זאת אומרת שלא פה שליחים לעשיית הדין בעולם. מכיוון שהגאולה היא תלויה בבחיית עמלק, הרמת המורל הלאומי, שהיא חלק מהמפתח של גאולת ישראל, תלויה במאבק הזה, שאנחנו מחויבים לקחת חלק במאבק ולפרסם בכל מקום, אני חושב שלא יתחלק כבוד לשום רע. זאת אומרת, אנחנו, כאשר הדברים גובלים בכפירה, ואומרים שהעבירה גורמת עבירה, אתה מתנתק מגאון ישראל, גאולת ישראל, אתה יוצא לגלות. זה הדבר הכי פשוט שיש לעשות. זה עונש גלות, זה הכי פשוט. ואז תלמידיו נגררים אחריו, כמו שכתוב, שמה התלמידיו כתוב. אז אנחנו צריכים לחזק את האמונה הפשוטה שלנו בחכמי ישראל, בחכמים שראו בעין פיקוחה את המאבק, ודאי אחרי הרב קוק אנחנו נגררים אחר ציודיו ותלמידיו ותלמידיהם, תוך שאנחנו נחזיר את גאון ישראל, נחזיר את גבורת ישראל, נחזיר את הלאומיות שבישראל, והתורה מגדא ומצלא, בשבת ראשונה רוצה להגיד, בפסח שנקרא שבת, קראנו את ההפטרה של יהושע, עתה באתי. הגמרא הזאת מגילה מזכירה שהטענה של המלאך שלא למד תורה, שלא נלחם בירכו, משמע שלא היו פטורים לימוד תורה, אלא להפך, לימוד תורה, ערך לימוד תורה בשעת המלחמה הוא גדול פי כמה מערך לימוד תורה שלו בשעת מלחמה. אתה לא פטור לימוד תורה בשעת מלחמה, הלימוד תורה מחזק אותך לחדד את המסרים ואת העשייה הרוחנית. השם מסכם ובעזרת השם שמתוך שנילחם בעמלק, נראה בניצחוננו, ודאי נראה בניצחוננו, מתוך התעוררות של העם, בכל מקום שהעם חוק חזה חמה דבר, עם ישראל לא טועה. אנחנו ישראל יכולים לדעות לפי זמנים, לא רוצים להגיד עליה בעצמאות, לפעמים יש להם קושי עם ברכה לבטלה, יש להם קושי, יש להם כל מיני ספקות, לעם ישראל אין ספק, הם יצאו למלחמה נגד עמלק, וכן יצאו במהרה בימינו אמן.